אוקיי חבר'ה, עשינו לכם קטע שני בגלל שיצא קצת על הקיר ועשינו אתם יודעים. אוקיי, אחרי אני מורה. רגע, באיזה צד אמר שאת רצית? לא יודע מה שאת לא, מה זה? הצופים רוצים שתהיי מרוצה. טוב חבר'ה, עכשיו הגענו לשלב העולים. נשים לה את העולים לפני 24 שעות. אוקיי, את רוצה את העולם הזה? זה מה ששמת לי אתמול? מה אתמול? אתמול, ששם שגם עשיתי איפור כזה בערב? לא. אנחנו נעשה כמו פעם. חבר'ה, יש לנו שיטה ואנחנו עושים דבר כזה. שמים מהאודם האדום ואז אנחנו שמים מהשקוף ואז למטה אנחנו שמים קצת מייקאפ וזה יצא שילוב טוב. אני לא אוהבת מייקאפ על השפתיים שלי. אוקיי. כן? נפתור טיפרתי לך. להביא מהגבולים מהר. ספטון הזה עמית. וואי, חבר'ה, תקשיבו, זה היה קרוב. רגע, איפה? לא יודע מה. אוקיי, לפעם אני אעשה את זה בצד הנכון. הנה, האודם שלנו. כן. עכשיו, בגלל שזה... אוקיי. רגע, עכשיו נוסיף לה על החצי אודם גלוס שקוף, שזה עושה את זה מבריק. בגלל שזה איפור מוגזם, אני רוצה שהצופים יתנו לנו מלא לייקים. בסדר, את יכולה לעשות אותו. הנה, עכשיו שמים את זה פה.
אוקיי חבר'ה, הגענו עכשיו לשלב הצלליות. איזה צלליה אתה רוצה? אולי נעשה את התחום הזה ואת הבהיר. משהו כזה וזה. זה וזה? זה וזה אולי. אוקיי, אבל הבהיר הוא מלוכלך. מלוכלך? זה עם אחר שלא מלוכלך. אוקיי, ואני אשים לך. אוקיי. אוי, אמני. רגע. בסדר? אוקיי. כן, עכשיו נקרב קצת את הטלפון לצופים. כן, שיראו את זה משהו יותר קרוב. אוקיי, עכשיו אתם תראו את הלוק של אמא שלי בחצי ממש קרוב. אוקיי, תקבלו את החצי של אמא שלי. וואו. וואו. עכשיו אמא שלי מאפרת. אוקיי, עכשיו אמא שלי מאפרת אותי. אז בואו נחזור לשם ועכשיו אני אעבור אותך. אני חוששת. אוקיי, אבל את כן יכולה לשים לי קצת מייקאפ. אוקיי. אז בואי תשבי. איזה צד יש לזה שאני אאפר? אני רוצה את הצד הזה. אוקיי. אמא, הציפורן שלך כזה בסדר. בסדר, קצת בסדר. אוי, ממש סקרנית לראות את זה יחד עם הצופים. אוקיי. נעבור למודם. רגע, איזה צד שמתי לי את המייקאפ? אז תשימי לי רק בחצי. כן. תעשי ככה. לא? פשוט ליד רגיל. אוקיי. אוקיי. נעשה לך איזה תיקון בעיניים. אבל צריך מענקים זה לא יוצא. אוקיי, בא לי לראות עם ה... לא, עכשיו בסוף את רואה. לא, בא לי לראות את דמות. את יכולה להביא את הטלפון? אבל אני ראיתי רק בסוף, אז תסתכלי. אוי, מהר להוריד את זה. לא הכל, אבל למטה. בואי, פעם ראשונה שאני משתמשת באודם הזה, אני כאילו לא יודעת בדיוק, פעם ראשונה. אפילו אני לא יודעת את זה עשיתי. כן, כל הזמן משתמשת באודם הזה. בסדר, מצוין. אוקיי, בא לי רוצה לראות לראות? שהכל יצא. אוקיי, הכל יצא. אוקיי, ועכשיו צלליות. איזה צלליות את רוצה? מה עם זה? זה לחזק על האודם? אוקיי.
לי כחול וסגול. וצריך לעשות ככה. סגול כחול, סגול כחול. ככה? כן. אוקיי. רגע, ואחר כך אפשר גם להשתמש בסורק שלך. אפשר? אבל זוכרת, בצד ה... אני צריכה לעשות את זה? תצמי עיניים. כן, אני צריך לזה ככה, שנייה. אבל תבטיחי שזה יהיה טוב. תסגי לי טוב את העין כזה, ככה. לא, שיהיה לי שטח, שאני בדיוק ככה. יופי, רגע, עוד אחד. אוקיי, תסתכלי עליי. אוקיי. ממש טוב. תודה. מה אתם אומרים עליי? אם אני יפה, תיתנו לייק. אוקיי. אז... ביי. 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 רגע, שירו את שנינו בסיום. ביי. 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 רגע. ביי.